בוקר טוב וצהריים טובים לכם. עכשיו שכולם בעצם סיימו את הבחינות, זה הזמן בעצם לעשות סיכומים של כל הדברים לשנה הקשה והמתישה שעברה עלינו. עכשיו כשאני אומר קשה, מי ישמע? לפני שבוע הייתי במכללה, פתאום יוצאת מולי איזה סטודנטית, עושה לי ככה. אני שואל אותה מה קרה, היא עושה לי... קיבלתי 98 בבחינה, לא רשמתי תעודת זהות על הטופס, הגשתי ערעור, הורידו לי עוד 4 נקודות, ואני רוצה לעשות תואר שני מדרום בולטימור, אני צריכה ממוצע של 160. עכשיו אני אחרי הבחינה בכלכלה מקרו, אמרתי לפסידקלית, לא יכול יותר עם כל המושגים האלה וזה, אמרתי ניקח חופשה. הגעתי לאיטליה, איך שאני מגיע לאיטליה יוצא מולי איזשהו מלצר מאחת המסעדות, עושה לי אה, סניור, כמה אסתה, כמה עיר, כמה עיר, אמר, כמה עיר, כמה עיר, we have a lot of good food, lot of good food. אמרתי לו, איזה סוג של אוכל יש לכם? הוא עושה לי, אה, we have a lot of good food, we have a pasta la inflazione, we have a tortellini la deflazione. אמרתי לו, מה זה כל האינפלציונים והדיפלציונים האלה? הוא עושה לי, אה, יצא נאדינג, it's a source of taxes. אמרתי לו, תודה רבה, יצאתי החוצה ועשיתי טקסי, בוא לפה. אני, תודה רבה, מעדיף להיות בבית ולאכול לחם עם מברח של ריבית מישמיש. אמרתי לעצמי, איטליה לא רוצה, הגעתי לצרפת. איך שאני מגיע לצרפת, פתאום עוד פעם יצא מולי איזשהו מלצר, עושה לי, אה, איזה, מסייר, כמהיר, we have a good food, we have a baguette with a chocolate, ici Jean Jacques. יותר זה ג'לאט, כי זה סייר ג'אן, כמה מסייר, מסייר, כמה אמרתי לו, רגע, מה אמרת עכשיו? מוסייר? ואז נפל לי הסימון. עכשיו הבנתי למה בלשון מחברה ותרבות לימדו אותם את המושג הזה מוסיירה. עובדים עלינו! ישר באתי אליו ואמרתי לו, שולי פעל למוסיירה, למוסיירה ללעבוד עליי לישראליון, לתי לשון של פילי תיסי לקושון של יטיל, תיסי לקושון של קטי סישון לקלל על מדבר יהודה לתי של קחתי זה לקטרי קטרי קטרי קטרי. חזרתי הביתה. חופשה, הייתה בהחלט נעימה, אבל אמרתי שאני מעדיף לעשות חופש בארץ. עכשיו, מה אנחנו עושים בארץ בעצם באמצע החופש? עכשיו זה הזמן של השואו טיים! מה אנחנו עושים בעצם עכשיו בארץ? אנחנו, חוץ מללכת ולעבוד ולקחת חופשות במרמריס, אנחנו עושים עוד דברים. חלקנו רוצים לעבור דירה. עכשיו, לפני שבועיים ביקרתי אצל חבר טוב בתל אביב בדירה שלו. עכשיו, יש את הקטע הזה בדירות בתל אביב שאתה נכנס אליהן, כשאתה נכנס לדירה תמיד, אבל כמעט תמיד, יש לך איזשהו כלב צ'יבורו כזה פרוותי שמחכה לך, אורב לך בצד. And it's a show time! ציפקה לשמיעה רגע, אני חוזרת אליי עוד מעט, דקה יש בחור שכבר לא תגירה. שלום, מה זנוחה? חוזרת אליי! שלום, מה זנוחה, ביני. זאת הדירה, ביני, יכול לי לראות כאן. שרגה. שרגה, לא זאת. זאת. עזוב את הבוח, עזוב את האדון, שרגה. שרגה. שרגה, עזוב אותו. שרגה. שרגה, עצה! שרגה. שרגה, תעזוב את האדון, שרגה. שרגה! ויש מקומות שלא מחזיקים כאלה כלבים קטנים. אלא רוטוויילר. טוב, זאת הדירה, כפי שאתה רואה, יש להם מטבח, יש להם קירות וירטואליים, יש אמבטיה מתקפלת, יש קיריים חשמליות על גז, יש טלוויזיה שאנחנו לוקחים עוד שבוע, פשוט לא יהיה לך כלום כאן. כמו שלי דבר, אז אתה צריך להגיד כל. תראי, זה רק 3,400 שקל לחודש. לא כולל מע"מ, לא כולל שירותים נלווים. ציני? ארנון. ארנון, תעזוב את הילד. ארנון, תעזוב את... ארנון, ארנון תעזוב את האדון, ארנון תעזוב את האדון, ארנון לא, ארנון, עצה, ארנון! ויש גם מכבי אישי. למישהו יש פה איזה מחט? פיני מאט נגמרו לי המחטים. זה תפרן אני אלוהים, שונא להיות עכביש, שונא להיות עכביש. צרצל עם הבתים האלה. זה גם ככה לא מחזיק מעמד. וחתולי? אבל הבעיה, האימא של הבעיות, הבעיה החמורה ביותר, זה הג'וקים. הם נמצאים כמעט בכל מקום, עכשיו בעיקר בתקופה של הקיץ. Thank you.
לא מאמינה, היצורים האלה לא מתים, לא מת עדיין שלי, יורים. אחותו הקרוקס שלי! עכשיו, מה מעניין באותה דירה שהייתי שם בעצם לפני שבועיים? המקלחת. אני נכנס למקלחת ואני רואה, יש שם וילון, הכל טוב ויפה. הממה? אין דלתות. הכל פתוח, חשוף. כאילו, באים הולכים, הבן אדם יוצא לסלם, אני כבר בא, תתכבדו בינתיים. הכל טוב יפה. עכשיו, מה מתברר בדיעבד? חברה שלו, עוד מתעניין הזה של המשחקים המקדימים, You know what I'm talking about, right? עכשיו, הוא מסכן, כבר חצי שנה, היא כוללת בארץ ומסע לו משחק מקדים. הוא כבר נשבר לו, הוא לא יכול יותר. פוצי! מה אתה עושה? מה אני עושה, פרוריה? מה אני עושה? אני מכין חביתה, מה אני עושה? אז יופי, תעשה גם לי אחת. אני מה עושה מתה מרוב, נזרתי בעבודה עכשיו. אתה יכול לשאת לי גם סלט? חביתה מסלט? יחתוב את המלפון ככה? אפשר לדבר על חופש בלי להזכיר את בית המקדש האינטרנטי, הפייסבוק, הפייסבוק הדגול. עכשיו שמתי לב שעכשיו בחופש אנשים יש להם נטייה להתקן יותר ויותר סטטוסים מרגשים בפייסבוק. לפני שבוע נכנסתי לפייסבוק וראיתי את הסטטוס הזה. אני מזיל דמעה. אני רוצה באמת להודות בהזדמנות זו שניתנה לי, לאותה גברת שמעדכנת או התקנה את הסטטוס הזה. אני לא יודע מה היינו עושים אם לא היינו יודעים שהיום בהחלט זה יום קשה ואת צריכה לנקות את הבית. באמת, תודה רבה לך, באמת, מכולנו. לא רק ממני אלא מכולנו. חברים, ישראל מתייבשת. עזרו לנו, לעזור לכם, לעזור לי, לעזור לנו, לעזור לך, לעזור לי. והתחילו לחסוך בסטטוסים, מרגשים ככל שיהיו. אני יודע שזה קשה, אך זה למען עתיד ילדינו, עתיד בנינו ועתיד המדינה. אומה שלמה עומדת ומחכה שנחסוך בסטטוסים. ישראל מתייבשת. יש את כל החידונים האלה בפייסבוק, נכון? דברים שאנחנו כמו מפגרים נוטים להאמין להם, נכון? כל החידונים האלה שנגיד איפה תהיה בעוד 10 שנים. אני מילאתי חידון כזה לפני שבוע, אמרתי לעצמי, יאללה, אני אכנס, אני רואה שזה, נכון? יגיד מה שיגיד. וכולנו תמיד מאוד חיובים בחידונים האלה, נכון? ממלאים, אנחנו מלאכים, אנחנו פה, אנחנו עושים הכל פרפקט, אנחנו רוצים לקבל תשובות כמו אתה תהיה ביפן, על אי בטנזניה, מנהטן, או כל מיני שטויות כאלה. עכשיו אני מילאתי את זה, אמרתי לעצמי, אני יצא לי. יצא לי שאני אהיה במחנה צ'באליה, ואיזה משפחה בדואית תאמץ אותי. חברים, אני רוצה מאוד להודות לכם. תודה רבה לאחותי שהביאה אותי עד הלום ברכב. תודה רבה להורים שלי שלא צפו בסרט כדי שלא יחטפו את כיף חרדה. ותודה רבה לכם שלא הפנמתם את כל מה שאמרתי. זה טוב, האמינו לי, זה טוב. חברים, אני רוצה לאחל בהצלחה לאנשים שעושים עוד ב', בהצלחה לאנשים שעולים משנה א' לשנה ב', בהצלחה לאנשים שעושים סמינרים עכשיו, אנחנו, שנה ב', בהצלחה לאנשים שסיימו בעצם את התואר, מזל טוב ובהצלחה בהמשך. בהצלחה לאנשים שעושים את התואר ב-18 שנה ועכשיו עולים לשנתם השלישית. בהצלחה גם לכם. ואנחנו נתראה כאן שוב בשנה הבאה, באותו מקום, באותו זמן, בלי שורדים יותר, נראה לי סוסדם. זה הזמן להכריז על פרישה מתמשכת. לקחתי את הכדור הסגול במקום הצהוב, זה מה שקורה. תודה רבה חברים, להתראות, ביי. נמאס לי כבר, די, מספיק.